אוקיי. בהרצאה הזאת אנחנו נראה דוגמה למבחן מקצועי טכני לאיש QA בתהליך קבלה לעבודה. יש פה 4 שאלות. אנחנו נתבקשנו לתאר מה זה functional tests, בדיקות פונקציונליות. תאר לנו שלושה סוגים, שלושה scenarios, תרחישים לבדיקות פונקציונליות. אז המבחן הזה זה מבחן אמיתי משוק העבודה, כלומר אנשים באמת נבחנו עליו. אנחנו לא נרד פה לפרטים של השאלות ממש, אלא רק כדי לתת דוגמה מה הקשר בין החומר שאתם לומדים לבין איך שנראה המבחן בשטח. לאחר מכן נדבר על אותו דבר, על 3 scenarios, שלושה תרחישים לגוי טסט, וגם נסביר מה זה גוי טסט. אני מתקדם לשקף הבא. functional testing, בדיקות פונקציונליות. אז בשקף הזה אנחנו נלמד מה זה בדיקות קופסה לבנה, מה זה בדיקות קופסה שחורה, ומה זה בדיקות קופסה אפורה. באנגלית זה נקרא white box testing, black box testing ו-gray box testing. אז נתחיל דווקא במה שאתם מכירים שזה הכי קל, בבדיקות קופסה שחורה, באמצע. זה בדיקות שלא יורדות לרמת שורת הקוד, כלומר הן מבוצעות חיצונית על המוצר הסופי. כלומר אני רק מקיש ובודק דרך המקלדת שכל המוצר הזה עובד. כמו לדוגמה בדיקות גוי, כלומר אני לדוגמה, אני אצר גם מהמצגת הזאת, אני בודק שאם אני לוחץ על הסטארט הוא אכן החלון הזה נפתח, ואם אני לוחץ על האקספלורר אז גם החלון הזה נפתח, או שאני לוחץ על אני פותח את הקלקולטר על ידי לחיצה על All Programs, Accessories וקלקולטר, ואני לוחץ על 78 ועוד 78, הוא אכן ייתן לי תוצאה של 156. זה היה QA ידני, בדיקה פונקציונלית של קופסה שחורה. כלומר אני בעצם אפילו לא צריך להבין איזה שורות קוד כתבו את הקלקולטר, אני פשוט מבצע על המוצר את הבדיקה שלו. אני חוזר לשקף. אז זה היה בדיקות קופסה שחורה. מה זה אז בדיקות קופסה לבנה? זה בדיקות תוכנה שיורדות לעומק של מה שמסתתר מאחורי שורות הקוד. כלומר, אתה צריך פה להבין באמת בתכנות, בדרך כלל מתכנתים עושים את זה. הבדיקה היא ברמת הארכיטקטורה של המערכת, בדרך כלל זה מובטע על ידי מתכנת. זה בדיקות יותר עמוקות. אם תגיעו להתפתחות שלכם, בהתפתחות המקצועית שלכם כאנשי תוכנה, כאנשי בדיקות, אתם תגיעו לזה לאחר שגם תבינו איך עושים, איך מבצעים תכנות. אז מה זה בעצם בדיקות קופסה אפורה? זאת גישה מעורבת, Integrated Approach. הבודק מריץ את שתי הבדיקות. כלומר הוא צריך גם הבנה בקוד ובבסיסי נתונים SQL, וגם לבדוק את הבדיקת התוצר הסופית כאילו שזה היה בדיקות של גוי, כלומר בדיקות פונקציונליות כמו קופסה שחורה. אז אלה היו שלושה סוגים של functional testing. עכשיו אנחנו מדברים על גוי טסט. מה זה גוי טסט? אז דיברנו, גוי באקדמיה לעברית קבע שקוראים לזה מנשק משתמש. הציבור, או מה שכונה העם, מכנה את זה ממשק משתמש, אבל זו טעות שהשתרשה. בספרי הדרכה המקצועיים ידברו איתכם על מנשק משתמש, המילה הזאת. אוקיי, אז זה בעצם מנשק משתמש. אנחנו רואים פה דף של מערכת XP. מה שהם עשו בעצם, זאת הגאונות של חברת מייקרוסופט, הם בעצם תרגמו, פעם אם אתם זוכרים היה את הדוס, הייתם צריכים לכתוב שורות קוד מסובכות, CD, MD, להעלות מסמך, להוריד, היום הם בעצם מה שהם עשו מייקרוסופט, ומזה הם עשו את כל הכסף שלהם, הם עשו גוי שגם מישהו שלא מבין למחשבים יהיה מסוגל לתפעל אותו, בצורה שזה הפך לסטנדרט בכל העולם. כולם יודעים שלחוץ פה על הסטארט יפעיל את התוכנות שיפעילו את האפשרויות של לעבוד עם התוכנות מחשב. אז בעצם גוי, זה pronounced גוי, כי זה ראשי תיבות של
Graphical User Interface זה בעצם Program Interface, ממשק משתמש, שלוקח יתרון בצורה גרפית ונותן אפשרויות לתוכנה להשתמש ביותר בקלות. עכשיו, אחרי שכבר עשינו GUI, יש מושג שנקרא Usability. אני ממליץ לכם להיכנס לאתר הזה, upaisrael.org, upaisrael.org, ולהתחיל לקרוא שם, זה לא הנושא של המצגת, אבל זה בהחלט יעשיר אתכם מקצועית, לדעת מה העמותה הזאת מבצעת בתחום ה-usability, בתחום השמישות של הצד הפסיכולוגי של איך GUI, איך ממשק משתמש צריך להיראות כדי לאפיין אותו. אתם רואים פה כמה הם השקיעו פה בארבע מסכים קטנים. 1, 2, 3 ו-4. זה בעצם סוג מסוים של usability, של לראות את כל המידע at a glance, במבט אחד. אני חוזר לנושא שלנו. GUI testing, scenarios, מה זה אומר? Windows compliant standards. אנחנו לא רוצה לסבך אתכם, אתם תלמדו את זה במהלך הקורס, אבל לדוגמה, GUI testing זה לדוגמה לבחון את האפליקיישן. אפליקיישן זה תוכנה, זה יכול להיות כמו Word, או כל each window, כל חלון בתוכנה אם הוא נפתח. לבדוק שדות של טקסטבוק, שדות של הזנת נתונים, שדות של radio buttons, options, שדות של checkbox. עכשיו זה אולי נשמע לכם סינית, אבל נראה לכם איך זה נראה עוד רגע. Command buttons, drop down list boxes, combo boxes. מה זאת אומרת? בואו נרגע נצא מפה ונלך לאינטרנט. ניכנס רגע לאתר של מכללת דוטנט, יש שם דוגמה מצוינת מה זה טקסטבוקס ומה זה צ'קסטבוקס. אז בוא נראה, היה לנו לדוגמה רדיו בטנס, והיה לנו צ'קסטבוקס, והיה לנו טקסטבוקס. בוא נראה מה זה כל הדברים האלו. נכנס למכללת על צור קשר, זה לדוגמה קומבו בוקס. זה, אפשר לבחור נתונים ואז הוא משנה אוטומטית. עכשיו זה בבדיקות תוכנה QA, אם אני משנה את זה ל-ASP זה הופך להיות ASP. זה לדוגמה טקסט פילד, פה אני יכול לרשום טקסט או באנגלית או בעברית, והמידע הזה עובר לצד של השרת.